שלום לכם. היום אני רוצה לספר לכם סיפור מדהים עם מוסר השכל עצום. את החפץ חיים כולנו מכירים, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין. אבל היום תכירו גם את הרב שלו, רבי נחום קפלן, ותלמדו מוסר גדול מרבו של החפץ חיים. פעם אחת החפץ חיים הלך להתארח אצל הרב שלו כדי לראות איך מדליקים נרות חנוכה בהידור, בכוונה. והנה רבותיי, הוא נמצא אצל הרב שלו בבית והוא ממתין, והוא רואה שמגיע הזמן של הדקת נרות חנוכה והרב לא מדליק את נרות החנוכה. עוברת לרבע שעה, חצי שעה חולפת, שעה חלפה, שעתיים חלפו, ורבי נחום קפלן, זכר צדיק וקדוש לברכה, לא מדליק נרות חנוכה. רבי ישראל החפץ חיים עומד המום, לא מבין מה קורה, זריזים מקדימים למצוות, למה הרב לא מדליק נרות חנוכה? והנה לפתע, נשמע דפיקה בדלת. הרבנית, אשתו של הרב, נכנסת פנימה במהירות, ואז הרב הולך ומדליק את נרות החנוכה. החפץ חיים עומד משתומם, עכשיו מדליקים נרות חנוכה? אמר החפץ חיים, אני חייב לשאול את הרב שלי, למה רק עכשיו מדליק נרות חנוכה? למה כל כך הרבה זמן לקח לרב להדליק את נרות חנוכה? ואז הרב שלו אומר לו, הגמרא במסכת שבת בדף כ"ג אומרת שאם יש לאדם כסף להדליק רק נר חנוכה או נר שבת, מה יעדיף? יעדיף להדליק נרות שבת. למה? כי נרות שבת הם סגולה לשלום בית. נר בגימטריה 250 ועוד נר בגימטריה 250, סך הכל 500, כמניין איבריו של הגבר ואיבריה של האישה. לגבר יש 248 איברים, לאישה יש 252 איברים, סך הכל 500. הדלקת נרות שבת היא סגולה לשלום בית. אומר רבי נחום קפלן לתלמידו החפץ חיים, תדע לך, אם אשתי הייתה רואה שהדלקתי את נרות חנוכה ולא חיכיתי לה, יכול להיות שהייתה נפגעת. ראיתי שהגמרא אומרת ששלום בית חשוב יותר מהכל, יותר מנרות חנוכה. אז חיכיתי לאשתי והדלקתי את הנרות עדיין בזמן שמותר להדליק נרות. החפץ חיים היה המום והוא למד מזה מוסר גדול, כמה חשובה האישה, כמה חשוב שלום הבית. כשהרב שלום שבדרון, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מספר את הסיפור הזה, הוא לא התפעל מזה שרבו של החפץ חיים, רבי נחום קפלן, חיכה לאשתו. אתם יודעים ממה הוא התלהב? מזה שכשהגיע באיחור, הוא לא כעס עליה, הוא לא התרעם עליה, הוא לא עקץ אותה בציניות, כמו שחלקנו נוטים לעשות, לעקוץ את האישה לפעמים. טוב שלא הגעת מחר. רבותיי, כמה חשוב להגיב בצורה נכונה, להבין שהכל מאת השם, כל עקבה לטובה. והכי חשוב, שלום בית, יותר מנרות חנוכה. שיהיה לכולנו אור גדול ונדע לעשות פרופורציות בחיים ונבין שהאישה היא הכי חשובה.